שוב המילים שהכי לא רוצים לשמוע. פה, הנה הוא, פרמדיק. לוחם שלנו נפגע. פה. רות עבור. רות עבור. קיבלתי, החרק שלי כבר פה עם הפרח, אני פה. חפק, לצאת החוצה. רב סמל ראשון רז אבולעפיה, לוחם בחטיבת הנגב, נהרג כאן, במתחם שמחוץ לבית הספר. רק אחרי הקרב תהיה שהות לכולם לחשוב עליו, לספר עליו. איזה חבר הוא היה, המוזיקאי שהיה, גיטריסט, גם לחברים במילואים וגם בחייו המקצועיים. אבל עכשיו יורים עלינו. יורים עליכם, בואו! זה קלט. אפי, אתה בסדר? תשתדלים להגיע אליי למטה. עבור.